שמגלה את החוק. אז זה תפיסה אחת, יש תפיסות אחרות של חוק. בדרך אגב, גם סבילי שמדבר על רוח העם, מגיע בסופו של דבר, זה לא רוח העם בחוק, רוח המשפטנים, זה תורם שאתה דיברת עליהם. זאת אומרת, גם התפיסה של סבילי, שהוא המקדש את רוח העם, ושהחוק צומח מלמטה, גם הוא מגיע לכך שזה לא כל העם, אלא רק המשפטנים. חוץ מזה שרוח העם, זה תורת משפט אחת, שגולה במקומה מונח, אנחנו לא כולנו, בתפיסה היהודית חייבים לאמת, אם כי היו היסטוריונים של המשפט היהודי שהלכו בדרך זאת באופן פרדוקסלי של האנטישמי הזה, סביני, שאימצו את רוח העם שלו לתוך רוח ההלכה. אבל זה לא הדרך היחידה שאפשר להסתכל על המשפט. אנחנו פה יושבים ואומרים מה אומר המשפט היהודי, אנחנו לא שואלים מה אומרת הקהילה היהודית, עם היושב לציון היום. ודרך אגב, רוח היהדות, רוח ההלכה, בהחלט השתקפה לדורותיה, והקהילה עצמה, משום שלימוד התורה לא היה רק של הפרופסורים, לא רק של הרבנים, אלא הוא שלשל וחרד וחדר למטה. היה, אמנם לא כולם למדו תורה, אבל התורה הייתה איזשהו דבר שפרנס את הדמיון ואת התרבות התרבותית, התורה התרבותית שבה הסתכלו על השאלות הגדולות שאתה שאלת. אז אני לא רואה את הניתוק שאתה מדבר עליו בין ההלכה שאנחנו פה וכדומנו יושבים, ומה באמת העם בחוץ חושב. וגם התלמוד, פוק חזה עמד דבר, יש כל כך הרבה ממשקים בין הקהילה ובין ההלכה, ואלה לא דברים מנותקים בכלל. היום, ברוח הציון, בישראל יש ניתוק, נכון. ועל זה בוכה הנביא. אבל הניתוק הזה בוכה הנביא. אבל זה לא אינרנטי לתפיסה מה ההלכה אומרת. ועוד הערה אחת אני רוצה לומר, על הקלוניזם שלך. אתה לפי דעתי, אמרת שתהיה עשיר, אז אלוהים יאהב אותך. קלוויניזם אומר הפוך, אלוהים יאהב אותך, אז תהיה עשיר. תודה רבה, יואב. רק זה, בוודאי שיהודים השתתפו בעיבוד, אבל פשוטי עם לא השתתפו בעיצוב של הפתרונות. עיצוב הפתרונות נשמע לא סתם לרבנים, אלא גדולי התורה ולרבנים. לכן, העם קיבל ושמע, קיבל ושותף באופנים שעמים אחרים לא שותפו, ברור, הדברים מדויים. אבל, איך אני אגיד את זה בצורה עדינה? מה שאתה אומר כעת מגדיל רק את חרדתי, אני לא חלקתי אותה באופן ברור מספיק. אם מי שאינם שומרי מצוות לא משתתפו בתהליך של עיצוב הנורמות משום שהדרכים, הדרך המקובלת על יהודים, אם אינם שומרי מצוות, אין לה כוח להשפיע על העיצוב, אנחנו באמת נמצאים בצד. אתה אמרת לפני שנים רבות שאנחנו כנראה צריכים להיפרד לכמה עמים, אז סליחה שאני מגלה את זה ברבים, אבל דרך יהודית משותפת לא תהיה לנו, אם תשמר הדרך היהודית שבה רק לא סתם בעלי אמונה, אלא הגדולים, הגדולים שבהם רק הם יעצרו. אבל דרך היהדות מאז ומעולם לא הייתה רק שגדולי התורה פיתחו, כי אתה יודע שבעלי התוספות בעצם מחזקים ומעודדים דברים שצמחו מלמטה. מבחינת סוציולוגיה ותרבותית, האפיון הזה של ההלכה כאילו באה מלמעלה ונוחתת למטה, אני חושב, יש הרבה לטעון נגדו. אני יודע שחכמים אמרו את זה, אבל לא יודע אם זה נמתק. חכמים תמיד יגידו, אנחנו משקפים את רוח העם. זה לא מה, הסוציולוגים אומרים, לא אמרו את זה. להפך, הם אמרו, זה ההלכה אומרת. ההיסטוריונים אומרים, שבעצם הם אמרו שההלכה שהם אומרים, היא בעצם הצדקה של בת שבאה מלמטה. הם לא אמרו, אנחנו עושים את רוח העם, להפך. בטח דבריך אמרת שזה לא משנה מה מהי רוח העם. נכון, לא, לשיטתך אני אומר. אני רוצה להראות קצת על ההנחה, שנראה שהיא הנחה שמטרידה אותך, שהמערכת ההלכתית היא מערכת סגורה, שלכן רק שומרי הלכה או אנשים שההלכה יקרה לליבה, יכולים להשתתף בדיון על ההלכה, ובעצם אנשים שיהודים אחרים לא יכולים להיות חלק מזה. אני חבר את זה לסוגיית הקינטור. יש עיקרון תלמודי כזה שהכועס כאילו עובד עבודה זרה. שאפשר לגזור ממנה אולי איזושהי השלכה על הסיפור של תגובה חזקה חיצונית. אבל באופן פרדוקסלי, התגובה, העיקרון הזה מגיע בכלל, תגיד, מהשפעות הלניסטיות או מתרבות הלניסטית שראתה בשליטה עצמית, שהתגלגלה להיות עמדה פרוטסטנטית כזו של איפוק,
בשליטה עצמית, שבעיקר שליטה על רגשות, ערך שהפך להיות ערך דתי בתוך המסורת היהודית. וזו דוגמה מאלפת לזה, שבתוך שיח יהודי החלוטין היה אפשר לדון בערכים שהיו משותפים גם לתרבויות אחרות, והדבר הזה לא חייב להתנהג בתוך מסגרת יהודית פנימית סגורה. אז במקום הציר האנכי הזה שבתוך המסורת היהודית, אפשר לחשוב על להיות בתוך המסורת היהודית, מתוך שיח עם ערכים בני הזמן. ואני חושבת שבשיח כזה, גם יהודים שהם לא שומרי הלכה, בהחלט יכולים להיות בני שיחה בו, וגם יהודים שהם בטעות כן שומרי הלכה, לא צריכים להיות חשודים בזה שהם סגורים בדלת אמותיה של ההלכה, ולא מתקשרים עם נורמות תרבותיות אחרות מאוד בזמן. יורם לא דיבר על שומרי הלכה, הוא דיבר על לומדי הלכה. הוא דיבר על, הוא אמר שומרי הלכה. אבל אני הבנתי אותו, לומדי, זה הבדל מאוד חשוב. הבדל חשוב, אבל זה הבדל, נכון, זה הבדל חשוב, אבל הרבה פעמים מזהים את השניים. לא, המציאות מזהה בין השניים. יכול להיות כבוב אם הוא לא רוצה להיחשף לזעמו של הרצוג הסבא, שכעס על איזה אנגלי אחד גוי, ג'ון סלייד אחד, שחשב שהוא מבין בהלכה היהודית, חשף את קלונו ברבים, הסבא הרצוג הראה שהסלייד הזה לא מבין שום דבר בהלכה היהודית. אגב, סלייד אמר... סלייד גם אמר שחובה לקרוא אותו. שהיהודים שקרנים כחר... חד דלת ריש ג' זה שקר גמור, כי הוא בדק, והבן גמליאל לא חיבה על מונוגמיה. הוא בדק את זה סלייד. אז לא, חלד כבוב השתתף בעיצוב. השאלה הזאת היא לא שאלה שצריך להפנות אותה לציבור, לשאלה של התרבות היהודית. השאלה של ההשתתפות של אנשים שהם לא יהודים, עיצוב תרבות יהודית, שאלה כבדה מאוד. עיצוב תרבות יהודית, משפט מדינת ישראל. אז אני צריך להבדיל, צריך להפריד. השאלה, צריך להפריד בין השאלה האם אנחנו רוצים לייצר כאן תרבות ישראלית אזרחית שהיא לא יהודית במובהק, ואז זה באמת בעיה קשה. לבין השאלה אם אנחנו כבר החלטנו, עברנו את שלב א', אנחנו אומרים, אנחנו רוצים לייצר תרבות יהודית, האם יש ללא יהודים מקום בשיחה הזאת? שתי שאלות נפרדות. אין ספק שהם מעוררות קשיים מאוד רציניים, אבל אם נתמודד רק עם השאלה השנייה ששאלת, בהנחה שכבר הסכמנו שאנחנו מחפשים תרבות יהודית, האם זה דבר שמדיר אנשים יהודים שלא שומרי הלכה? לדעתי, התשובה לא חייבת להיות. רציתי באמת, השאלות שראית הן מאתגרות. אני חושב שבהצעה של אריה הוא רמז באמת שלא מפתח פה הרן, אבל כל הסביבה שלו, וזה משפט הקהילה. ובאמת משפט הקהילה או שיבת טובי העיר זה באמת צורה של שלטון עצמי יהודי אוטונומי חילוני. זאת אומרת, באופן עקרוני, הקשר בינו לבין ההלכה הוא מאוד מאוד אמורפי. אינם צריך איזו הסכמה של העיר, אדם חשוב, אבל מה זה אומר וכו', אין בעיה גם באופן עקרוני. יש ספר של בני פרט על מודלים שונים של דמוקרטיה, גם בעיה באופן עקרוני, נכון, עם מישהו נוכרי בסוג משטר כזה. אז זה לא נוגע להלכה עצמה, התאורה, שמה שחנינה אמר, אני חושב שהוא בגדול מאוד מאוד נכון. אבל פה מדובר פה על איזה סדר מדיני איך לנהל מדינה. מדינה לא צריכה לפרש פה פתאום אחרת את עשרת הדיברות או מה שכתוב בתורה, זה לא התפקיד שלה. התפקיד שלה הוא בגדול לא שונה מקהילה יהודית, רק בסדר, יש פה עוד כמה פונקציות באמת במדינה, ואפשר לנהל אותן בצורה לפי חוקי הקהילה פחות או יותר. אז יש לך תשתית הלכתית ענפה בתחום הזה, שאני לא חושב שהיא כל כך רחוקה מהדברים שאתה אומר. אתה פשוט חותר, כנראה, זה לגיטימי, כן? ממש לפרשנות, להיות שותף בפרשנות של חוקי התורה. אז זה היה ניסיון, היה סיפור על שאחד מהרבנים הגדולים, שאגת אריה, ששאלו אותו מה יהיה כתוב בתקנות הקהל, בחוק. זאת אומרת, עשינו דבר ראשון את עשרת הדיברות. ולמה? לא, כי יבוא דור שאנשים יגידו, רגע, זה כתוב בתקנות הקהל או לא? אם זה לא כתוב בתקנות הקהל, אנחנו לא נקיים. זה לא יודע אם זה הלצה או לא הלצה, זה נקודה באמת למחשבה, אבל תקנות הקהל מאוד חשובות. זה דבר שצריך לשים לב. How to follow this up, and I don't care שהערות קטנות אחת על הגבול הסמנטי והשנייה קצת יותר מהותית.
הדבר הראשון זה, אני חושב, יורם, שכשאתה אומר, אמרת כל הזמן לקהל הזה, מה אתם יש לכם לומר, מה היהדות אומרת, ויש לי חבר טוב, יונתן מוס, כשהיינו לומדים ביחד בארצות הברית, ומי שהיה אומר, מה היהדות אומרת על זה, אז הוא היה אומר, אין דבר כזה. ואני חושב שזו תפיסה שהיא חיצונית לשיח הזה, התפיסה שחושבת שיש כאן איזשהו שיח מונוליטי שנותן תשובות סגורות, כמו מערכות משפטיות שעושות את זה הרבה מאוד. היהדות היא כל כך פלורליסטית, התרבות השיחית היהודית היא כל כך פלורליסטית בתוך עצמה, שאת סוג התשובות שאתה מבקש ממנה, What does Judaism say about X? היא לא, זאת אומרת, זה כבר טעות, לדעתי, בהנחה שאיך השיח היהודי האמונותי עובד. זה לא, אין לנו אפיפיור, אין לנו את הדוגמות של האמונה המצרית, שאם אתה לא מחזיק בהם אתה כופר. יש סטרוקטורות, טיעון מאוד מורכבות, אבל אנחנו יודעים שהאופן שבו התרבות הזו עובדת היא תרבות דיאלוגית open-ended. לכן אפשר להמשיך אותה כל הזמן, כי מה שנאמר בעבר לא קובע את מה שיהיה מלאטי. עכשיו, זה בעיה, כי אני לא יכול להגיד את זה כל פעם, ואני אגיד את זה כל פעם, תגיד מה היהדות יש לה להגיד על משהו, ואני אגיד, אבל אני דבר כזה יהדות, אבל אני לא אגיד שום דבר. אז ברור שהאמירה הזאת יש לה איזושהי מגבלה מסוימת, אבל אנחנו, אבל אין לצפות כאן לסוג הזה, גם כשאני להגיד, כל מה שאני שומע את הביטוי רוח העם אישית, אני מצטמרר. אני שומע את רוח ה... ניבלונגים. כן, בדיוק. אני שומע לגמרי את הניבלונגים, אני שומע לגמרי את רוח העם הגרמני שהייתה בחוקה של הרייך השלישי, שם החוק החשוב נקבע על פי רוח האומה. אין לי שום בעיה להגיד שלדעתי, זה אולי חטא גדול להגיד את זה בימינו, אלו המשפט הוא שיח אליטיסטי שנועד לשלוט בין השאר ביצרי אנוש ונוראים ולא לשקף. הנקודה השנייה, שאלת מה יהודי במה שהתרבות המשפטית הישראלית, אני חושב שלא רק בתרבות המשפטית הישראלית, והתשובה אם אני יכול להגיד איזושהי תשובה מהותית, זה ההרמנויטיקה שלנו. זאת אומרת, אני חושב שהמשפט הוא יהודי. לא המשפט הישראלי הוא יהודי, המשפט הוא יהודי. למה המשפט הוא יהודי? המשפט הוא יהודי מכיוון שלפחות המשפט המערבי, אני לא יודע שום דבר על שיטות משפט לא מערביות, מכיוון שהמשפט לאורך השנים אימץ יותר ויותר מהסטרוקטורות ההרמנויטיות. של ה... אני זוכר שקראתי את גדאמר בהתחלה, אמרתי זה תנורו של הכנאי, זאת אומרת הרעיון שהאמת איננה אובייקט שצריך לגלות באופן מדעי, אלא שהיא מתגלה במפגש פרשני תוך כדי, תוך כדי דיאלוג, זה לאחר דעת רבים לעשות. דרך אגב, דיברנו כאן אתמול קצת על קארל שמיט, וכאן כל הזמן קראו לו אנטישמי, אנטישמי, קצת הרגיז אותי, כי מתייחסים אליו כאילו שלו איזה אנטישמיות וולגרית של כזה קצב מווילנה. חלק מהאנטישמיות של קארל שמיט הייתה בעלת עומק אינטלקטואלי, ואחת הסיבות שלה, שמיט הבחין בין מה שהוא קרא קומנד ולא, משפט ופקודה. הקומנד זה משהו שהוא אוראלי, מבינים אותו, הוא חד משמעית, אפשר לציית. המשפט, באופן שבו היהודים השחיתו את התרבות המערבית, כי הם הפילו את התרבות המערבית, את התרבות ההרמנויטית הזו שאפשר לעשות הכל, ברגע שאפשר לעשות הכל, אין סטרוקטורה של ריבונות. הריבון כבר לא יכול להגיד שום דבר, כי השופטים אחר כך עושים מה שהם רוצים באמצעות ההרמנויטית שלהם. חלק מהאנטישמיות של שמיט הייתה סינה. כשקוראים שמיט, אחד יש דבר נורא מעניין, זה פרופסור למשפטים ששונא את המשפט. עכשיו, למה הוא שונא את המשפט? כי המשפט הוא יהודי. אני רק רוצה להתחבר רגע לדברים של יונתן, דברים שאמרת בתחילת הדברים על השיח היהודי הפלורליסטי ושבעצם יש קשה להציג עמדה מסוימת ברורה, והתייחס לדברים של יורם, אתה צודק לגמרי, אבל נדמה לי שאם אני הבנתי את יורם, אז גם בשיח היהודי שאין בו עמדה, אפשר לדבר על what does Judaism say, אבל אתה מתחבר לשיח, אתה חלק מאיזשהו רצף של שיחה על נושא. ומה שיורם אמר, אני לא יודע איך להתחבר לרצף השיחה הזאת. ופה אני חושב מה... כמובן שהוא הוכיח שהוא כן יכול, אבל... זה יורם. אני רק רוצה להזכיר שהתחלת תיאור המצוקה שלי. ההתחלה הייתה פוליטית. לקחנו שטח ארץ, הודענו שהיא מדינתנו. אמרנו שאנחנו רוצים כאן להיות יהודים, לקיים חיי ממלכה יהודיים. ועכשיו אומר יונתן, אין מושג מה, יהודי זה open-ended. וכל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, הבן דוד בסידני, הבחור שהיה איתו באמריקה, מישהו אחר יגיד דבר אחר. ההלכה
ההלכה היא דבר יחסית מוצק, מוצק. אבל אתם מנסים לשכנע אותי שזה לא מוכרח להיות. יכול להתקיים בין קוראים לזה רוח עם ובין קוראים לזה משהו אחר, יכול להתקיים משהו יהודי שהוא לא זה, ההלכה הרבנית. ואז כשאני שואל מה זה, אתם אומרים, לא יודע, עוד לא החלטנו. נו, אנחנו, חברים, אנחנו כבר 100 שנה שולטים במקום הזה, ואם עוד לא החלטנו מהי היהודיות שאינה ההלכה במובן, סליחה על הביטוי הצער, עם כל מוכר במובן הצער, שאינה הלכה, יהודיות שאינה דתית. אם עוד לא החלטנו מה זה, מה אנחנו עושים כאן? זו הקושי. חצורן, דבר על זה בחצורן. תודה רבה.